Sepeda dan skuter hangus tergeletak di tepi lapangan sepak bola di Majal Syams. Lokasi serangan mematikan sehari sebelumnya yang menewaskan sedikitnya 12 anak muda berusia antara 10 dan 16 tahun di dataran tinggi Golan yang dianeksasi Israel. שמעתי אזעקה, יצאתי מהסטודיו לכביש, הסתכלתי לשמיים, פתאום בעוד שניות, 10 שניות פחות או יותר, שמעתי את הקול של הרקטה, היא נפלה רחוק מהבית שלי כ-90 מטר בערך. אנחנו אוכלוסייה משותפת, כל האנשים מסביב התאספו, ילדים, אנשים, על מנת לעזור לילדים שנפגעו ונפצעו במקום. תראה, המראה המזעזע, כשראיתי מרחוק את הילדים, לאחר הביצוץ ישר, ראיתי את הילדים רצים, אחד מרים את הרגל, אחד זוחל על הידיים ועל הרגליים, ראיתי ילדים ישנו על הדשא. אנחנו לא ציפינו שיהיה דבר כזה, כי אנחנו במקום ככה בבינה, נכון שהיה כמה מקרים, אבל היה רקטות בשמיים וכיפת ברזל, כמה ביצוצים, ראינו את זה, אבל לא התייחסנו שיהיה ויקרה דבר עצוב וקשה כזה. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.